משהו לגבי יעילות התכנות במטלאב. אני הכנתי כאן M-פייל שמבצע חישוב של וקטור עם 10,000 רכיבים בשתי דרכים שונות. בשורה אחת אני מנקה את הזיכרון מכל המשתנים. בין השורות 4 ו-6 אני מריץ לולאה עם 10,000 פעם, שבה אני מחשב את הוקטור x של k, על פי איזשהו חישוב שאין לו משמעות מיוחדת, חוץ מזה שזה לוקח קצת זמן לחשב סינוסים וחזקות. הפקודות טיק וטוק סביב הלולאה מודדות זמן, את זמן הביצוע של הפעולה. עכשיו, לפני ביצוע הלולאה, מטלאב לא יודע מה גודל הוקטור x, ולכן הוא מקצה באופן דינמי זיכרון למשתנה החדש, ככל שהאינדקס גדל, אינדקס k גדל, אז הוא מקצה עוד ועוד ועוד זיכרון בצורה דינמית תוך כדי ביצוע הלולאה. בחלק השני אני מבצע את אותו החישוב בצורה קצת אחרת, אני לוקח את הוקטור y ומאתחל אותו מראש על 10,000 מקומות עם אפסים, ככה שמטלאב יודע מהו גודל הוקטור, והוא שומר עוד לפני ביצוע לולאה את הזיכרון בשביל הוקטור הזה, ואחר כך אני מבצע את אותו החישוב שביצעתי כאן קודם, אבל הפעם בלי הקצאה דינמית של זיכרון. אנחנו נריץ את התוכנה ונראה מהו ההבדל בין זמני הביצוע. בקומנד ווינדו אתם רואים שיש כאן פקטור של יותר מ-100 ביעילות, זאת אומרת ההקצאה מראש של הזיכרון מקטינה את זמן הביצוע בפקטור של בערך 130.